אבל כשאנחנו מעבירים מסר לילד שרע, או זוגיות רעה, הילד שלך לא יוצא להיות בזוגיות. אתם יודעים כמה זוגות מתגרשים בגלל ההורים שלהם? לא שההורים מתערבים, זה טיפשות בפני עצמה. זה גרוע ביותר. אני מדבר על זוגות שהתגרשו בגלל הדברים שהם הביאו מהבית. למשל, אמא שבאה מספרת לבת שלה, אוי, אבא שלך שיהיה בריא, איזה בעל קשה, קמצן, רע מעללים. מה הבת אומרת? הגברים האלה, תאמין לי. עכשיו היא מתחתנת עם בעלה, מה אמא לימדה אותי? שהבעלים קמצנים, רעים, משוגעים, אגואיסטים וזה. בטעות הראשונה שבעלה יעשה, היא מיד אומרת, ראיתם? אמא צודקת. עכשיו הבעל מסכן ילד טוב, מקסים, בחור חמוד, עשה טעות קטנטנה. אבל אמא שכנעה אותה שהאבא הוא רע, ואותו דבר אבא שכנע שהאמא רע. בן אדם מגיע למערכת נישואים עם מטען רע שההורים שלו העניקו לו, וגמרנו את הילדים שלנו לפני שהם התחתנו. את רוצה להעביר דברים טובים לילדים שלך? תתמלי. תלמדי. אין דבר גדול יותר מאשר ללמוד. אם אתם רוצים ילדים טובים, בריאים בנפשם, שזה באמת מתנה גדולה, אתם חייבות להראות להם את הדוגמה. אתם קוראות את האנשים שאומרות לילדה שלהם, למה את צועקת? למה את צועקת? כמה פעמים אמרתי לך לא לצעוק? גברת, את שומעת כמה את צועקת? שאת אומרת לבת שלך, למה את צועקת? את רוצה שהבת שלך לא תצעק? תדברי את בנחת, היא תלמד ממך לדבר גם בנחת.